אז, מה קורה חברים שלי? כאן דריז'י גיים. היום אנחנו עומדים לשחק, לא לשחק, אנחנו עומדים לצפות בסרטונים. איזה סרטונים? אנחנו עומדים לראות את האנשים הכי גבוהים בעולם. סבבה? כן, וגם את האנשים עם הקול הכי גבוה בעולם. אז, בואו נתחיל. טוב חבר'ה, יש פה קצת איזה תקלה קטנה, רשמתי, נכנסתי, אבל יש איזה בעיה במחשב, איכשהו כזה, משהו קרה, התחיל לעשות חצי מהמסך היה כזה לבן, ואז זה עשה רעשים של איזה תוכנית, ולא נראה לי שנראה איזה משהו היום. אני אנסה, אולי נראה בטלוויזיה, אז מה שנצטרך לעשות, אני עכשיו אעביר את עצמנו לטלוויזיה, אוקיי? יום עצמאות שמח. הופה, מה נשמע? אוקיי, עכשיו עברנו לטלוויזיה. יש בעיות למחשב, לא נורא. סרטון הבא יהיה במחשב, אני מקווה. מה זה? נכון, מה שראיתי בבוקר. אז מה אמרנו? שנייה, בוא נצא. אמרנו שאנחנו נראה את האנשים הכי גדולים בעולם. אוקיי, למה דילגתי? האנשים הכי שמנים בעולם. אנשים הכי שמנים, אנשים חזקים, אוקיי, אנשים, איפה ממזור? אוקיי. אוקיי, אנשים שאני אוהב, מה? אנשים אוקיי, הנה, אנשים הכי גבוהים בעולם. איזה סרטון נשים? זה לפני שנתיים, זה לפני 2 שנתיים, זה לפני שנה, 3 שנים. בואו... אוקיי, נשים את הילדים הכי גבוהים. לא. ומה קשר פרסומת? טוב, אני אחזור אליכם בעוד 3, 1. הנה כוחות ההגחה. אוקיי, שנייה, יש לכם, אני אעצור שנייה. יש לכם קצת לכלוכם. טוב, אני אפעיל. ואני אגביר קצת את הכל. שיט. מה עשיתי? נו באמת. Doop-be-doop, bada-ba-boop, sakadaka-di-di-boop. Doop-be-doop, bada-ba-boop, sabadaka-di-di-doop. Boop, sakadaka-di-di-boop. Boop-be-doop, bada-ba-boop. וגם את העצמי. אתם שומעים? סבבה. דבר ראשון, האיש הזה נולד ברדיו, בעל טוניסיה. יש לו שם בעולם הערבי והכובע שלו למעלה מ-236 סנטימטרים. סליחה, אני לא רוצה את זה. אני רוצה משהו.
יותר גבוה מכולם סביבכם, החברים שלכם, המשפחה שלכם ואפילו המורים. הרעיון להיות יותר גבוה מכולם כמו ענקים זה קצת מוזר, אבל האנשים הללו יודעות בדיוק איך זה מרגיש. בסרטון של היום אנחנו נראה לכם את 10 אנשים וואו, איזה גבוה. השעה הראשונה היא די מטורפת, אז חכו לסוף. במקום העשירי, ליצי טיילור, 203 סנטימטר. טיילור היא שחקנית כדורסל מפורסמת, ומשחקת גם בנבחרת ארצות הברית בכדורסל, וגם בליגת הנשים של ארצות הברית. אוקיי. בגובה של 2 מטר ו3 סנטימטר, 2 מטר. נחשבת לאחת משחקניות הכדורסל הגבוהות ביותר בעולם. כחברה בקבוצת הכדורסל האמריקאית, טיילור הייתה השחקנית המובילה של הקבוצה, וזכתה במדליית הכסף. זכתה ב4 זכיות באליפות העולם בכדורסל בין השנים 2001 עד 2004. והיום, לאחר שפרשה בכדורסל מקצועי בשנת 2015, טיילור היא עוזרת מאמן בתיכון היבלטון, ועדיין נחשבת לאחת משחקניות הכדורסל הטובות ביותר בארצות הברית בכל הזמנים. במקום התשיעי, אתר גרין, 205 סנטימטר. וואו. יש לנו את אתר גרין, שהגובה שלו עומד על 2 מטרים מה זה, היא כבר נוגעת בדלת? מגיע מלאס וגאס. וואי, איזה ראש גדול יש לה. הגיעה לגובה וואו. המקסימלי שלה בגיל 15. מידת הנעליים שלה היא 13. היא עובדת כדוגמנית בזמנה הפנוי. היום היא נחשבת לכוכבת רשת מפורסמת מאוד בארצות הברית עם עשרות אלפי מעריצים. במקום השמיני, קרולין ווילס, 206 סנטימטר. קרולין ווילס האירופאית, שייכת לגרמניה. שום נשים גרמניות לא יכולות להילחם איתה. סתם. קרולין היא גבוהה יותר, היא 2 מטרים ו6 סנטימטר, שזה די מרשים. מותגים גרמנים המפורסמים במוצרים שלהם קונים אליה מדי פעם. היא גם דוגמנית בגרמניה ובאירופה כולה. בגרמניה היא קיבלה מעמד די עצום, וכיום היא האדם הגבוה ביותר של המדינה. השווה להיות גבוה... יום עצמאות שמח, חבר'ה. יקטרינה ליסינה, מקום 7. 207 סנטימטר. יקטרינה ליסינה היא דוגמנית מרוסיה ושחקנית כדורסל לשעבר. אוקיי, מרוסיה. היא מחזיקה בשיא גינס לדוגמנית המקצועית הגבוהה בעולם. במהלך קריירת הכדורסל שלה התחרתה עם נבחרת רוסיה באולימפיאדה של 2008, מה זה? וגם זכתה במדליית איפה הארד. הכוס שלי? בגובה של של 2 ה... מטר ו7 סנטימטר. כוס בשנת 2014 הקולה. סיימה את קריירת הכדורסל שלה, הפכה לדוגמנית מקצועית ומייסדת סוכנות דוגמנות. ליסינה החזיקה בשני שיאי עולם. הסימה אישה עם הרגליים הארוכות ביותר, ולדוגמנית המקצועית הגבוהה הסימה אישה עם הרגליים הכי הגבוהות ביותר. תסתכלו איזה יחס לה באנשים נורמליים. שוב, גם הבעל שלה גבוה. הגיעה למתבגרת בטקסס, מקי קורין, שהיא גם במקרה המקום הבא שלה. אני אגיד את האמת, הייתה נראית כמו בת 40, חצי 20 גם. מקי קורין עלתה בבית הספר היסודי. לא, היא נראית בת 14. הייתה לגובה של 1.93 מטר, אבל במקרה הזה טעו, היא עברה את הערכות כבר בכיתה ח'. היום, מקי בתיכון, בגובה 2 מטר ו8 סנטימטר. מקי הוכרה על ידי שיא גינס כמי שהייתה אישה והנערה עם הרגליים הארוכות בעולם, שבמקרה מעבור 60% מהגוף שלה. התמונות המדהימות שלה, וואי, אני לא מצליחה לי... יואו, תחשבו לעצמכם איך אתם ככה, הבן אדם הכי גבוה בעולם, ואתם נכנסים לרכב. איך הייתם נכנסים אליו? זה קצת מכריע, אבל אני רוצה להיות אני הייתי פשוט מתקפל בפנים, ולוחץ עם האצבעות. כשהתברר שאורך רגליה היה יותר ממחצית תקופה, הגישה קורין בקשה לשיאי גינס, שאישרה כי ניצחה את מחזיקת השיא הקודם. רגליה של קורין נמדדות במטר ו34 סנטימטר כל אחת, אז תאמינו לנו, זה הרבה יותר מהממוצע. במקום החמישי, 209 סנטימטר. מה נמצא יותר כבר מההורים שלה? היא ענקית, בגובה הוא 2 מטרים ו9 סנטימטר. רגע, זה בן? מה? מה לעזאזל? זה בן? מה לעזאזל? וגדלה הרבה יותר מהר מחבריה בבית הספר. בגיל 9, אמא שלה שהיא בת 40, לקחה אותה לבדיקה אצל הרופא, מכיוון שהבחינה בהבדל בין מאלי לחבריה, והיא רצתה לוודא שאין בה שום דבר. וואו! רופאים מצאו גידול במוח שלה שלוחץ על העצב איזה שלה, גובה. מה שגורם לחוסר איזון בהורמונים, מה שאומר שהיא מעולם לא הפסיקה לגדול. עכשיו, היא צריכה לקבל זריקה של עד 9,000 לינץ' כל 3 חודשים כדי לשלוט בצמיחה שלה. מאלי נרשמה רשמית בספר השיאים של גינס כילדה הגבוהה ביותר בינואר 2009. במקום הרביעי, אומיסיה ג'אנג'י. וואי, היא גבוהה, היא באמת גבוהה. אני אומר לכם, היא באמת גבוהה. הגבוהה ביותר בעולם על ידי שיאי גינס. תחשבו
תחשבו, רק במקום העשירי של הזאת עם הכדורסל, בשבילה היא רק מגיעה לפופיק. תחשבו איזה גובה היא. כבר זה 3.90 מטר. ולהעניק לה את התואר הזה, אמר אחד האנשים. הגובה של רוביסם הוא 213 סנטימטר, ורופאים מומחים הבטיחו לה שהיא לא תעלה יותר מזה, ונראה שהם צדקו. במקום השלישי, ברקו דידק, 218 סנטימטר. וואו, זאת מצליחה ללכת, האישה הקודמת במקום הרביעי. וואו, איך... מה? איזה גבוהה. תשמעו, אם אני הייתי בגובה שלה עכשיו, הייתי מנצח איזה 3,000 ניצחונות בכדורסל, עד שהייתי בן בטח 50. בשלישי ביוני 2008, תהליך הלידה השלישית שלה ב-19 במאי 2011, דידק אושפזה ונכנסה לתרדם. במקום השני, סרטיאלה, 231 סנטימטר. אוקיי, אני רואה שזה כבר מפעם. הייתה אישה אמריקאית שהוכרזה על ידי רואים שזה סידני מפעם. האישה הגבוהה ביותר בעולם. גובה היה 231 סנטימטר. אף על פי שבמהלך וואו! נשים אחרות השתלטו על התואר. מה? במשך 16 השנים האחרונות בחיים. רגע, לא הבנתי. למה ילד הוא כמעט מה? לא נראה שזה... בגיל 22 עברה ניתוח. אוקיי, וואו. אלן הייתה ממשיכה לצמוח. וואו, איקטור. יואו, איזה ראש גדול. יש לה, ראיתם? בשנים מאוחרות יותר. וואי, איזה גבוה. וואו! לא יכלו לתמוך בגוף. מה זה? היא כבר, האישה שם הייתה כבר איזה מטר שליש. מחזיקה בשיא בהיותה הגברת הגבוהה ביותר על פני כדור הארץ, על ידי שיא גינס. וואו. בגובה של 2.34 מה? מטר. למה הוא כל כך גבוהה? יושבת. כפי שמודו שיא גינס, יורדפה הייתה האישה החיה הגבוהה ביותר, שקלה 144 קילוגרמים, בגובה של 234 סנטימטר. הגידול בבלוטות יתרות המוח שלה די עזר. מה זה? שהיא רק יושבת, זה היה נראה כאילו כמו המקום רביעי, ככה זה למשל הבן אדם בצד, זה היה איש הילד, והגבוה זה היה רק בעמידה. יואו, תחשבו איך שהיא עומדת, זה בכלל בטח יותר גבוה מהתקרה שלי. תרשמו לנו בתגובות מה הגובה שלכם. אם הגעתם עד לכאן, אל תשכחו להירשם לערוץ ולהגיד. יאללה! נתראה מחר. כן, שמתי לב, טוב 10. טוב 10. אוקיי, בוא נראה. עכשיו ציוד הסקאמר. לא, זה היה מזמן. שעות בחנות תכשיטים בסטאר סנטר. לא, אני לא מחפש את זה. מה אתם אומרים? אני אשים את זה, את התאונות הקטלניות? יאללה, אני שם. אוקיי. וואו, זה היה קרוב. נשבע לכם, זה היה קרוב. אומייגאד! אוי, זה בטח כואב. טוב, חברים. הסרטון הזה קצת... אוקיי. טוב, חברים, הסרטון הזה קצת יותר מדי ארוך, אז ניפגש בחלק 2, שזה בעוד בערך 2 דקות. וביי.